היי, אני גל מאושן טכנולוגיות ואתם צופים במדריך תרגום אתרי וורדפרס. זה החלק השני של המדריך והפעם אנחנו נדבר על המרת התבנית עצמה לעברית. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהקבצים כבר אצלכם ואנחנו יכולים להתחיל לעבוד, אז קדימה. נפתח את התיקייה שמכילה את הקבצים של התבנית. בתוך התיקייה יש תיקייה אחת שנקרא CSS ובה יהיה את כל ההגדרות העיצוביות של האתר. בתוך התיקייה הזאת יהיה קובץ סטייל. זה הקובץ שמכיל את מרבית ההגדרות העיצוביות ואיתו אנחנו נעבוד לצורך ההדגמה. נשנה אותו ל-RTL ונפתח אותו. אחרי שפתחנו את הקובץ אנחנו יכולים לראות את מרבית ההגדרות העיצוביות של האתר. למרות שהקובץ הוא די גדול, אין מה להילחץ. רוב ההגדרות פה יישארו כמו שהן. אנחנו צריכים לחפש רק הגדרות שקשורות בין ימין לבין שמאל ולהפוך אותן. הגדרות כאלה יכולות להיות בשם margin, padding, background position ודוגמאות נוספות. את הרשימה אתם יכולים לקבל באתר בכתובת שלמטה. זו דוגמה של רכיב שאנחנו צריכים לשנות. אנחנו ניקח את כולו ונוסיף לו תגית RTL בהתחלה. אני אסביר עוד שנייה למה צריך לעשות את זה. מעבר לזה, את המרג'ין לפט אנחנו צריכים לשנות לאוטו כדי לאפס אותו, ובנוסף לעשות הגדרה חדשה של מרג'ין רייט -20 על מנת לתת לזה את האלמנט של המרה. הקובץ עמוס בהגדרות נוספות שהיו עד החלק הזה. את כל ההגדרות האלה אנחנו יכולים פשוט למחוק מטעם חוסר עניין הציבור. הרי המקור שמור לנו בקובץ style.css שלא נגענו בו. הבטחתי לכם עוד כמה מילים על RTL. גם אחרי שסיימנו לתרגם את הקובץ הזה עד תום, עדיין לא בדקנו, אנחנו עדיין לא בטוחים שכל ההגדרות שעשינו נכונות. אנחנו נצטרך איזשהו כלל, איזשהו משהו שאנחנו יכולים להסתמך עליו, שכל הדברים שאנחנו עושים נכונים, ואם עשינו משהו שהוא לא נכון, נדע שאנחנו עשינו את זה. RTL יופיע בכלי מפתחים כמו ה-Developer Tools בכרום, או בפיירפוקס, או כל כלי אחר שתצטרכו, וזה יעזור לכם בעצם בתהליך. אז עצרתי עוד כמה דוגמאות כדי שתוכלו לראות איך הדברים מתבצעים, פשוט הכל הופך להיות מרה. למשל, מרג'ין 00.920 יהפוך להיות 0.20.90, ושימו לב ל-RTL. אם יש לנו סלקטור שהוא כפול, אנחנו נצטרך לשים אותו פעמיים, כלומר RTL H2 ו-RTL Container. שימו לב להיפוכים, אין פה תורה מסיני. לעומת זאת, יש מצבים שהם כן יכולים להיות קצת טריקים. זה הקובץ slider.css, ובקובץ הזה נמצאים כל ההגדרות של הסליידרים. סליידר הוא משהו שיש לו הבא והקודם. הבא והקודם זה חץ בדרך כלל או איזה משהו מהסגנון. שמתי לב שהרבה פעמים בסליידרים גם יש הגדרות שנקראות right והגדרות שנקראות left. עכשיו הגדרה אני מדבר על קלאס, כלומר קלאס שהמהות שלו להיות בצד ימין. אנחנו לא יכולים לבוא סתם ולהגיד לקלאס הזה עכשיו תהיה בצד שמאל, סביר להניח שזה יעשה לנו בעיות. ההמלצה שלי היא לסיים את כל שאר הנקודות ופשוט להפעיל את האתר. ברוב המקרים זה יהיה בסדר ולא יהיה צורך להתעסק בזה, ואם כן אז ההגדרות שהן ממש נקודתיות, אני ממליץ לא לשבור את הראש קודם. תראו איך זה עובד ואז תחליטו. עד כאן המדריך זה. אתם יכולים להיכנס לאתר לקבל את הגרסה הכתובה שלו, אתם מוזמנים להשאיר תגובות ולשאול שאלות, נשמח לענות לכם. אני גל וייס, מאושן טכנולוגיות, ושיהיה לכם בהצלחה באתר וורדפרס הבא שאתם מתרגמים. שבוע טוב.